עוברים תקופה מעניינת, שבוע האחרון, כולם מודעים למה שקורה. זה כמו גילוי דעת שכל מה שעשינו זה באמת לתועלת עם ישראל בתמימות, להועיל, להביא ידע שאני באמת חושב שנחוץ וצריך אותו, והלוואי שנתבדק, אמרתי את זה כמה פעמים, הלוואי שכולם טועים, כל מי שאומר מה שאומר, אבל זה ידע שצריך אותו, וזה אחד מסרטונים שעשינו מסדרה של סרטים על קורונה ועל החיסונים, להנגיש ידע, ופתאום זה יצא מכלל שליטה והגיע לשיח מאוד לא טוב, נמוך, אפילו מפלג, ואני הרגשתי ובהצעה של אדם מאוד גדול ממני שכבר אין תועלת, ואמרנו מה שאמרנו, וצריך להפסיק לדבר על זה, כי יש כתוב בבית יוסף, יש פירוש דרישה ופרישה, ככה נקרא פירוש. או כשם שמקבל שכר על הדרישה, כך מקבל שכר על הפרישה. צריך לדעת מתי להפסיק, כי הדברים סתם גורמים יותר למחלוקת ופילוג, מאשר מביאים תועלת. אז כל מה שאמרנו, אמרנו. אין מה לדבר על זה יותר, והמציאות כבר תעשה את שלה בעזרת השם לטובה. אני מבקש לא לשאול אותי שאלות יותר על קורונה ולא על חיסונים, שבשום פנים באופן לא תחשבו שמישהו מאיים עליי, אומר ברוך השם מדינה חופשית, שאפשר לדבר, יש חופש דיבור. אומנם הורידו לנו כמה סרטים, אני מבין אותם, בכלל כל אלה שהשמיצו ואומרים כל מיני כינויים, גם אותם אני מבין, ומוחל וסולח בלב שלם, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שילמדו דרך ארץ. וזה לא הדרך שלנו, זה תדר אחר לגמרי, שאני לא מכיר אותו, שיח כזה אני לא מכיר, אחר לא ישתף איתו פעולה. מי שרוצה עניינית, שישאל אותי בטלפון, אני מוכן לעזור לכל אחד. כרגיל, ברוך השם, עושים שנים. אבל זהו, אין מה להוסיף בזה יותר, וכל מי שרוצה שיראה מה שאמרנו, וירצו יוכלו, לא ירצו לא יוכלו. אני לא איש מלחמה ולא מתנגח עם אף אחד, בטח לא עם כתבים בטלוויזיה וכאלה דברים, משרד הבריאות, השם יעזור שלא יהיה שום נזק בחיסונים לעם ישראל, שיצאו שלמים ובריאים. שאנחנו כבר התחלנו לשמוע כל מיני דברים, צריך להתפלל מאוד מאוד, בזכות ששומעים לגדולי ישראל שאמרו להתחסן וכולי, שלא יהיה שום נזק. אמרנו עם העניין הזה. אני רוצה להגיד עוד משהו שאני גיליתי בשבוע הזה, שאנחנו לא קהילה רשמית, אני לא רב של קהילה, אני לא אהיה רב של קהילה, אני לא בעניין הזה, אני תלמיד של רב גדול, צדיק, ואני חי בקהילה, אבל פתאום גיליתי שיש פה קהילה. יש פה אנשים ששומעים הרבה את השיעורים והולכים איתנו באהבה, וכמויות האהבה והאהדה שקיבלתי השבוע, אני חושב שאם היה אדם מוטל מת על הרצפה ומקבל חצי מזה, היה קם לתחייה. עם האנרגיה החיובית והתמיכה, אנשים באו עד הבית וכתבו מכתבים וכו', וראיתי שזה הדרך. הדרך שלנו זה דרך אחרת. צריכים בשביל לשנות את המצב, זה לא לשנות וירוס ולא את הקורונה, לשנות את הדרך ארץ שלנו, לשנות את הגישה שלנו לחיים. והכלל הגדול הוא איש את אחיו יעזור ואיש לאחיו יאמר חזק. זה צריך לחפש איך לחזק אחד את השני, אפילו עם המתנגד הכי גדול שלך, לחפש לחזק אותו, לאהוב אותו, אהבת חינם ממש. זה לא סיסמאות, זה עבודה, זה תרגילים. מי שלא מתרגל את זה לא מגיע לזה. ולדעת שאף אחד לא משמיץ אותך, והקדוש ברוך הוא עושה הכל, וכל אחד צריך לעבור וצריך לעבור, צריך לעשות תשובה שלמה. ואם עברתי את זה, אני מלא טעויות, אני לא אתחיל לפרט פה עכשיו את החסרונות, שאין מלא חסרונות, כל אחד מאיתנו, מה אנחנו בדור הזה? כלום, אפסים.
אז צריך לעבור את זה, וזה לא קריין כזה או מדען כזה שהוא עושה את הדברים. אנחנו צריכים להחזיק את הראש וגד ואת המויכים ולדעת שיש לנו פה תפקיד, אנחנו בזמנים מיוחדים, צריך לעורר את עם ישראל כולו לאהבה, אהבת חינם. זה הדבר היחיד שיגמור את הגלות שלנו, גלות אכזרית שנמשכת כל כך הרבה זמן, שעם ישראל כבר מגיע לדיוטה התחתונה, כמו שכתוב בספרים. איזה דבר תחתון זה מה שעברנו, מה שאנחנו עוברים בדרך ארץ, בין אדם לחברו, לא מדבר בין אדם למקום, בין אדם לחברו, דברים פשוטים של התנהגות, דיבור הולם, דיבור נכון, דיבור יפה, לא להוריד את זה יותר מדי למטה. השם יעזור, אמרתי, מחילה, ואני מוחל לכולם, כל מי שדיבר, כל מי שאמר, שהשם יעזור, שיצא מזה רק טוב. יצא מזה מאוד טוב, שראיתי שיש כל כך אהבה בציבור, כל כך גיבוש, כל כך הרבה. תדעו שהכוח שלנו הכי חזק, הכוח של עם ישראל, עם ישראל הוא חכם, עם ישראל הוא נבון, הוא הכל. אבל יש כוח אחד הכי חזק של עם ישראל. שאם אנחנו נלמד, ואם יהיה איזה מנהיג שידע איך לעשות את זה, לאחד את השורות, לאחד, שאפילו אדם טעה, נגיד טעיתי, נגיד אדם טעה, במקום להרביץ לו, בוא תלטף אותו, תגיד לו, לא נורא, זה קורה, תרחם עליו, זה מה צריך ללמוד ולהתאחד, ואיש את אחיו יעזורו, איש לאחיו יאמר חזק. אז הייתי צריך להגיד את זה בהתחלה כדי להוריד את זה, כי הרבה שואלים מה קורה איתך וכו', הכל בסדר, ברוך השם. ואם הכל עוד שהקדוש ברוך הוא קיים, הכל בסדר, ברוך השם. ממש נראה שאנחנו אוטוטו. טוב, זה דמיונות שלי, שאנחנו כבר, לאן הולכים? לאן זה הולך הכל? אז זה הולך לדבר במקום טוב מאוד. רק שיבוא ברחמים. טוב, עלינו בדינים. אנחנו נכנסים עוד כמה ימים, חודש אדר, ומרבים בשמחה, שהכל מתהפך לטובה בחודש אדר, נהפוך הוא, מיגון לשמחה, הכל יהיה בעזרת השם, אנחנו נראה שזה בדיוק קורה לפני, ובדיוק יש פה איזה משהו שקורה, אנחנו צריכים להיות בביטול גמור לקדוש ברוך הוא, לא לנסות לנהל את הקדוש ברוך הוא ואת העולם, לתת לו לנהל, ואנחנו מריונטות, זה הדרך הכי טובה, תדעו לכם. קבל את הכל באהבה ושמחה, להמשיך. הרב אשרוב אינו חוזר בו מהטענות על סכנות למחלות אוטואימוניות ופגיעה בפוריות. המומחים מבהירים, אין כאלה. אולי קול של הרבה אנשים שאומר, אני מודאג, אני לא יודע מה קורה פה. תפריכו את הטענות האלה מול המצלמות, ותגידו לנו, הכל בסדר. לי דילמה גדולה מאוד, וידעתי שזה יגיע להפגזות האלה. זה בגלל שלא תעמוד על דם רעך. איפה שיש ספק פיקוח נפש, ויש פה, אף אחד לא יכול להגיד שאין פה. ספק פיקוח נפש דוחה שבת, דוחה הכל, דוחה כבוד, דוחה גאווה, דוחה כל הדברים. להציל נפש אחת מישראל.